שידורים חיים בתחומי המשפט והאקטואליה, מתוך האולפן הדיגיטלי של מחוז מרכז. הצטרפו אלינו לשידור החי ובואו לשמוע על כל העדכונים, החידושים והסוגיות המשפטיות המעניינות. בוקר טוב, אנחנו כאן בשידור נוסף מיוחד של מחוז מרכז בלשכת עורכי הדין, ועדת צבא וביטחון לרגל יום השנה הממלכתי ל-7 באוקטובר, למלחמת חרבות ברזל. אנחנו כאן עם אישה מיוחדת מאוד. תודה. ואנחנו מיד נדבר. בפתח הדברים, אנחנו התכנסנו כאן במלאת שנתיים לאירועים הקשים, אירועים של אסון וגבורה עילאית. אנחנו נדבר על שני הצדדים האלה במסגרת לשכת עורכי הדין. אנחנו רואים כאן עדיין את הכרזה של החטופים. אנחנו כולנו מייחלים לכך, מצפים, ממתינים שכל חטופינו, גם חטופינו אלה שנפלו ונמצאים עדיין בעזה, יחזרו, והלב שלנו איתם. ואנחנו שמחים כל כך על חזרתם של החטופים, החיים שחזרו, ושולחים חיבוקים לכל חיילינו, כל כוחות הביטחון, ויכולי החלמה לפצועים בגוף ובנפש, וחיבוק גדול לבני המשפחות השכולות. קרן, משפחות שכולות. אתמול אתם ציינתם בטקס הפרטי שלכם שנתיים לנפילתו של ניב, זכרו לברכה. נכון. בואי נתחיל רגע במה שהיה אתמול. תספרי על החוויה הזו שלכם. אני גם ראיתי את ההספד קורע הלב. ואז אנחנו נשתף פה את האנשים בסיפור המצמרר, הנורא, וכואב הלב ומרחיב הלב של ניב. אתה יודע, כשאמרת משפחת השכול, אז אני גדלתי בצל המינוח הזה. כילדה התבגרתי בתוך בית כזה, ואתה יודע, יש משפט כזה שאומר שברק לא מכה פעמיים, ומזל לא מאיר פנים פעמיים, אבל כנראה שיש דברים שכן קורים. להיות חבר במועדון הזה פעם שנייה, זה כאילו כבר הנושא המתמיד. קצת מפחיד. ואתמול כשאנחנו התכנסנו, כל בני המשפחה הקרובה והמורחבת, היה לזה אימפקט כל כך גדול על כולנו, כי אני חווה את זה, ההורים שלי חוו את זה, והמעגלים הם מהדהדים, ומי שחושב שהזמן עושה את שלו, הוא לא. הצער היה באוויר, והתסכול, והייאוש, והגעגוע. הכל ביחד היה שם, ומצד שני, גם רגשות שהם כאילו בלתי נתפסים. מישהו יחשוב שאני משוגעת. אבל גם גאווה, וגם אינטגריטי כזה של כולנו. אנחנו מדברים את אותה שפה, ואנחנו מכוונים לאותו המקום, ואנחנו גאים כל כך, ומעריכים כל כך את המקום הזה של ניב. איתי שלי, שהוא לוחם בעוקץ, תיאר את זה הכי יפה שיכול להיות. אחיו הצעיר של ניב, אמר, אמא, אני בורג, אני חלק מהדבר הכי גדול שיש במדינת ישראל. ואני אמרתי לו, תותי, אתה באמת כאילו, הוא אומר, אני לא יכול אפילו לתאר את זה אחרת. ותבין את האבסורד, זה כאילו נותנים לך סתירה, ואתה גם נותן את הלחי השנייה, ואתה גם אומר תודה. ואיתי התגייס אחרי נפילתו של ניב. איתי התגייס חצי שנה אחרי נפילתו של ניב. הוא היה אמור להתגייס חודשיים אחרי נפילתו של ניב. היה מיועד ליחידה מובחרת, ואנחנו ההורים היינו צריכים למשוך את החתימות שלנו אחרי השכול, ועדיין התעקש לעשות שירות משמעותי.
והוא אמר, אתם חינכתם אותי יותר טוב מזה, איפה זה פוגש אותי? נכון, קרה לנו, זה בתוך הבית, זה שם, אבל אני על מסלול, ואני לא רוצה לרדת מהמסלול, כאילו אני מבחינתי, במדינת ישראל יש דרך, שכל אחד מאיתנו צריך לעבור, ואני על הדרך, אני שם, ואנחנו כיבדנו את זה, אני אפילו לא יכולה להגיד שבלב כבד, גם לא בהכנעה וגם לא בהזלת יד, באהבה גדולה. גם את וגם בני? אני, מה שנקרא, מה שאתה רואה זה מה שאתה מקבל. לבני יותר קשה, נשאר לו בן אחד. אז זה ויתורים, זה מקום כזה שאתה עושה איזושהי הערכת סיכונים, ואתה אומר, למה אני מכניס את עצמי לאותה סיטואציה עוד פעם? אבל אנחנו שם, אנחנו לא יכולים אחרת, ומי שיעבור אצלנו בשכונה ורק יסתכל על המרפסת ויראה את הדגלי ישראל מתנופפים, יבין שזה חלק, זה חלק מהערכים, זה חלק מהחינוך, זה חלק מהבית. את מדברת על הבית, בואי רגע לפני שאנחנו נכנסים ל7 באוקטובר, 8 באוקטובר, תספרי על המשפחה. עוד מעט נדבר על ניב מילדות וקטנות, אבל רגע על המשפחה, בני, האבא ואת, את גם עורכת דין, אנחנו פה באכסניה של לשכת עורכי הדין. נכון. תפתחי לנו צוהר למשפחה שלכם. מה אני אגיד? משפחה נורמטיבית, רגילה, כמו שאתה פוגש אנשים בסופר, ברחוב. התחתנו מאוד צעירים. אני ביומיום שלי מתפרנסת לא מהיותי עורכת דין, אני גננת. זהו מה שאני עושה ככה מרגע שאני קמה עד הרגע שאני הולכת לישון. למה את לא במקצוע, אם אפשר לשאול שאלה אישית? כי בילדים יש משהו שהוא מאוד אמיתי, מיידי. אוהב, פחות אוהב. אני מרגישה שליחות למקום הזה של להכין את הדור הבא. ואני קמה כל בוקר לצבעים, לצלילים, לקולות, זה מנגינת חיי. מאוד פעילה גם בצד מאוד פעילה. המוסדי, כן, שם בא החלק המשפטי שלי, אני יושבת ראש פורום הגנים הפרטיים בישראל, אז כל עניין שינויי החקיקה וראיית הגיל הרך בסדר היום הציבורי, אלה דברים שאני... כל המטען המשפטי הזה את מביאה. כן, אני חלק מהשינויים ההיסטוריים שקורים בשנים האחרונות בגיל הרך, על זה אני גאה. למעשה גם אחרי 7 באוקטובר, את נכון. פעילה בדיונים בכנסת ובוועדות. זה אבסורד עד כמה המציאות אצלנו במדינה היא כזאת שלא מאפשרת לך אחרת. אני קמתי מה7, עלינו לקבר, נפרדנו מהאנשים והגעתי לדיון בוועדת כספים, כי בדיוק התחילו לדבר על מתווה הפיצויים שממשמשו בה לקראת העסקים הקטנים והבינוניים שהיו סגורים. אז גם יצא ככה, שאני עוד באתי עם חולצה קרועה ישר לדיון הראשון שפתח הבלתי נתפסת, וגפני ראה אותי ואמר לי, את מרגישה טוב? אמרתי לו, אתה היית דוחה את הדיון? אז הוא אמר, כנראה שלא. אז אמרתי לו, כנראה שאני מרגישה טוב. כאילו, ככה זה היה. אז תספרי לנו על המשפחה. אז אנחנו משפחה רגילה, 4 ילדים, ניב הבכור. ניב נהרג בן 25. זוהר היא השנייה, חגגה השנה 24, התחתנה לפני שבועיים. איתי, הוא בן 20, חייל בשירות סדיר. ואגם, שהיא בת 16 בכיתה י"א. ממש בית כמו שלי, שלך, שלנו, ילדים קמים בבוקר, הולכים לבית ספר, תנועות נוער, תיכון, צבא, אחריי, כל אחד אתה יודע לאן שהוא משקיע את האנרגיה שלו, ניב סיים צבא, הלך ללמוד. אז בואי נדבר על ניב, אנחנו התכנסנו פה לכבודו, לזכרו. ממש. אז מקטנות, מילדות, מנערות, הוא היה
היה בו איזה... וואו, כוכב צפון. ילד כשהוא נולד, מבחינתי החיים התחלקו ללפני ולאחרי. לא רק בעבורי, גם עבור כל הסביבה שלנו. נכד ראשון לשני הצדדים. כוכב נולד, מה שנקרא. ילד מאוד דינמי, קריזמטי, קולני, אחד כזה שכשהוא נכנס לחדר, אנשים לא זוכרים מה היה לפני שהוא נכנס. מצחיק בטירוף, יודע לעשות מהלימון לימונדה, ילד מאוד טכני, מגייבר כזה. משהו מתקלקל, הוא מתקן, מרכיב, יכול שעות להשקיע באיזה שטות שלא עובדת, ורק שהיא תעבוד. דינמי, לגמרי. כזה שבלי טוסיק. שכל הזמן המורות והגננות אומרות לי, תגידי, הוא ככה גם בבית? אמרתי, ברור. אילפתי נמר. כאילו, הייתי צריכה ללכת איתו back and forward, כאילו, לדברים שהוא רצה לעשות בדרכו. זה אנרגיה הורית, זה אנרגיה מוסדית, אבל איכשהו בסוף, הוא כיכב, כאילו, אני אמרתי, רק שיסיים את היסודי, רק שיסיים את החטיבה, רק שיסיים את התיכון. כשהוא סיים את התיכון, ממש בטקס סיום, הוא אמר, מהבמה, אמא, סתכלי עליי, אני בחיים לא מחזיק יותר מחברת. שבועיים אחרי שהוא השתחרר, הוא כבר היה רשום באריאל, היא עוד לא הייתה אוניברסיטה. והיה קורונה, ואמרתי לו, אבא, אבל למה עד לשם? זה חיר אל ג'הנם, כאילו, יש לך בירושלים, כל כך הרבה מוסדות חינוך, הוא אומר, תראי שם עוד יהיה אוניברסיטה. אבל אתה תיסע את כל הדרך הזאת, הלוך ושוב, דרך חתחתים גם, לנסוע לשם. והוא אמר, כן, אני מאמין במקום, אני מאמין באנשים, הלך ללמוד הנדסאים. אמרתי, זה יישב 3 שנים, עכשיו עם הקוצים בטוסיק. סיים בהצטיינות. אמרתי, אוקיי, בוא נראה, כל פעם כשהוא אומר משהו לא, אני יודעת שזה איכשהו יקרה. אז ילד כזה, אושר, גאווה, נחת, הצלחה, כל המילים הטובות שאפשר למצוא, אני יכולה לכוון למקום הזה, והכי גדול שהיה לו, שזה ככה אמרתי לה דקה לפני שהתחלנו, אני מאחלת לכל הורה, לפחות ילד אחד כזה, שמזכיר לך לפחות פעם ביום, שהוא אוהב אותך, שהוא מעריך אותך, שהוא יודע להגיד לך תודה על מה שאתה נותן לו, שזה לא טריוויאלי. היום ילדים כאילו במתכונת של אתה נותן לו משהו, במקום להגיד לך תודה, הוא אומר עוד. אמרו על הדור הזה כל כך הרבה דברים, ופתאום אתה מגדל אחד כזה שמוצא ביום שעה להרים טלפון, אמא את שומעת, וככה התחילו כל השיחות שלנו. ומפטפט, ועוברות 30 דקות ו40 דקות, ואני אומרת כאילו, לא טריוויאלי, לילד בן 22, 23, בזוגיות כבר, מנהל חיים, גר בבית משלו, לומד, סטודנט, ועוצר את הזמן. וכל מי שתשאלו בסביבה שלנו, משפחה, חברים, עובדים איתו בעבודה, היו אומרים, כנראה שלבחור הזה יש יותר מ-24 שעות. היה לו זמן לכל אחד. לכולם, שזה פשוט מדהים, לא היה יום שהוא לא היה מדבר עם הסבתות, לא היה עובר יום שהוא לא היה מדבר עם חברים, לא היה יום... אלה דברים, אני יודעת בעבורי, מי שמנהלת לוז צפוף, שאם אני לא נועצת ביומן, אני לא מגיעה אליהם. אני לא מצליחה, עובר יום, מגיע ערב, בוקר ערב, כאילו, והילד הזה ידע לעצור, ולשתף, ולספר, ולהוקיר, ולכבד, ולהיות חבר, וגם אם היית שואל את החברים שלו, כל אחד מהם, אתמול דיברנו על זה קצת בהזכרה, של מי ניב היה החבר הכי טוב, וכל אחד מהם אומר, שלי. הוא ידע גם לתת את ההרגשה הזאת, למי שעומד מולו, שהוא כל עולמו. היה להם על זה שיח מריבה, של מי ניב היה החבר הכי טוב, וכל אחד מהם התעקש, שהוא שלו. ובאמת כאילו, זאת ההרגשה שהוא נתן. אז זה היה ניב, וגם הרבה פעמים היה אפשר להגיד עליו חמור קופץ בראש. הוא תמיד היה זה שהתנדב, הוא תמיד היה זה שהיה עושה, לוקח על עצמו את האחריות, את הפעולות,
מה שגם מסביר את האימפולסיביות שלו באותו... וזה גם מסביר את, עוד מעט אנחנו נגיע לזה. לגמרי. את הקפיץ, את ההחלצות שלו מיד, לקח על עצמו, נכון. משימה בפני עצמו לצאת. נכון. אז בואי ניגע רגע בקצרה בשירות הצבאי שלו, בשירות החובה, הסדיר שלו. גם שם היה לו חשוב להיות משמעותי. נכון. היה לו איזשהו גלגול לתוך השירות הצבאי שלו. הוא רצה כל מיני דברים כאלה ואחרים, כשהגיע מנילה, אני לא יודעת אם היום עדיין קוראים לזה ככה. כן, והתחילו הגיבושים, ויום המאה וכולי, והוא כיוון מאוד לאן שהוא, ואז באיזשהו שלב, כשעלו הנתונים הרפואיים, לניב היה לו יבשה, וזה הוריד לו את הפרופיל קצת, וזה צמצם לו את האפשרויות, וכשמילינו במחשב את כל האופציות וכזה, אז הוא אמר, אמא, בא לי לעשות משהו עדיין משמעותי, עדיין בלחימה וכולי, ובדיוק אז היו הכוכבים העולים, הגדודים המעורבים. והוא מילא את כל הפרטים, באמת הוא גויס לקרקל, הוא עשה את הטירונות בבח גבעתי, בדרום, כחלק מהפעולות בתוך הטירונות. אחד המפקדים שלו ראה שהוא באמת משתמש בנשק בצורה פנומנלית, שלחו אותו לקורס קלעים, הצטיין בזה, הצטרף לצוות מאוד ספציפי, עשה קורס נהגי שטח, קורס רכבי סופה, צוות להיות א' קוד של המ"פ, וככה הוא עשה את רוב השירות שלו. קלה, נהג בג'יפ ראשון, א' מ"פ, היה מאוד אהוב. בשירות שלו הוא פגש את ליאור. שם גם הוא פגש, ליאור גם הייתה במעורבים. ליאור הייתה בברדלס, באחד הגדודים המעורבים, וכחלק מהאימונים בין הגדודים, היו להם קצת אימונים של קרב מגע, קצת אימונים כאלה. יום אחד הוא בא הביתה והוא אמר, הוא בא עם איזה בומבה כזאת, ואני אומרת לו, מלא, מה קרה? כאילו, אני נורא נבלתי וזה, ואז הוא אמר לי, אמא, פגשתי את אשתי. אמרתי לו, מה? אז הוא אמר לי, כן, אמרתי לו, זה מבחורה? אני לא האמנתי. ואז הוא אמר, כן, וככה הכרנו את ליאור, מטר ובמבה של קריזמה, פחות או יותר מגיעה לו לפה, שעד היום אני לא יודעת איך קרתה הסיטואציה הזאת שהיא נלחמה בו. הוא היה מוקסם ממנה. וזהו, ניב סיים את השירות, התחיל ישר את הלימודים. גם ליאור סיימה. ליאור גם סיימה את השירות במקביל. שניהם התחילו ללמוד מיד אחרי השירות הצבאי, ליאור התחילה ללמוד חינוך במכללת גבעת וושינגטון. ניב למד באריאל, וממש בתום הלימודים הם כבר התחילו לעשות את התוכניות לחתונה, הם התחתנו במרץ. מרץ 23. מרץ 23, ומה שמדהים היה זה שהגיוס שלהם למילואים היה באוגוסט, והם לא היו בארץ. ושאחר כך זה היה אחד הקשיים שלי, אנחנו עוד נדבר על זה. כן, לחבר כל הזיקה לצבא, הם לא היו בארץ, הם היו בחול. מעין ירח דבש. כן, הם נסעו ככה בקיץ, לקח להם קצת זמן אחרי החתונה, עוד רק לסיים את הדברים שהיה להם לעשות. וזהו, הם קצת לפני שהם התחתנו, הם עברו לגור בניצן, יישוב בדרום, יישוב של מפוני גוש קטיף. שגם זה היה תמוה בעיניי, כאילו ירושלמי, אשדודית, אי אפשר גם להגיד שזה באמצע. מה גרם לשניכם פשוט החליטו עירוניים כאלה ללכת לאיזה יישוב שרוכבים בו על אופניים? אני יודעת, לא, אמא צריך, זה חשוב, קהילה, חבר'ה צעירים, צריך לחזור כאילו לגדל ילדים בצורה שהיא כזאת, נורא התחבר לערכים שלו, נורא התחבר למה שהוא, זאת הייתה האמת שלו. מהמקום הזה הוא גם יצא אל מותו. אז כאילו הכל נשאר. ואז, 7 באוקטובר.
7 באוקטובר, מה אני אגיד לך? מה קרה? ניב וליאור, זוג צעיר, קבענו איתם בכל המועד סוכות להיפגש, היה להם משהו לספר לנו. היה לנו קורונה בתוך הבית, אז ניב אמר, אמא, אנחנו נעשה ריצ'ק שבוע הבא כזה, ודחינו את זה. הם עשו אצלנו חג ראשון, חג שני הם עשו אצל ההורים של ליאור באשדוד, שומרי שבת ומסורת. הבן שלי לא מדבר בשבת בטלפון. וביום שישי קרה משהו מאוד מוזר, בשישי. הוא שלח לי הודעה ב8 בערב, הוא תמיד היה מתקשר אליי לפני שבת להגיד שבת שלום, וקיבלתי ממנו הודעה ב8. אמא מחילה, נרדמתי, שיהיה לך שבת שלום. ואני כאילו רק מזה נבהלתי, זה היה בכלל 6 לאוקטובר. ואמרתי לו, הכל בסדר, אבל דיברנו בצהריים. צחקנו כזה, קראתי לו מצחיקול, כזה שלחתי לו בהודעה. ואז הגיע 7 לאוקטובר. אנחנו בירושלים, פתאום שבנו אזעקות. ובתום לב כזה, חשבנו שזה... יש כאן לנו צפירה כזאת של שבת, שמבשרת את השבת, חשבנו שאולי משהו במנגנון, או... כי זה היה כזה עולה ויורד, שונה ממה שאנחנו מכירים. אנחנו גם לא שומעים אזעקות בירושלים. לא הבנו, אמרנו בטח תכף ישלחו איזה גוי של שבת, אולי יקבו את זה. לא כל כך הבנו, ואז קיבלנו טלפון. ואני אמרתי, אם ניב יתקשר בשבת, כנראה משהו. הוא אמר, אמא, אנחנו במלחמה, תדליקו טלוויזיה, הדלקנו טלוויזיה, ראינו את אמיר שטיינמיץ. כן, את כל המראות. את כל ואמרתי לו, אוקיי, אתם באשדוד, אני מבקשת שתישארו שם, אצל ההורים של ליאור יש ממד, בבקשה להיות קשובים להנחיות וכולי. והוא אומר, אנחנו נדבר. ואז התחילה כנראה אצלו איזושהי התכתבות עם חברים, מין בדק בית כזה, מי נמצא, מי בארץ, מי נוכח, מה קורה, מה... קבוצת וואטסאפ של החברים. קבוצת וואטסאפ של החברים מהצבא, והם עדיין לא כל כך מבינים את ההתנהלות. הם עולים לשיחת וידאו, כשאחד החברים בתוך השיחה, הוא במילואים מצוות ליחידה אחרת, אומר להם, חבר'ה, הופעלנו, קיבלנו רשימת צדק, זה בטח יגיע אליכם גם בזמן הקרוב, ובתוך השיח שם מתנהלת איזושהי רשימה של דברים שצריך להכין וכולי, הם סוגרים את השיחת וידאו, בדיעבד, אני יודעת אחרי פגשנו את החברים בשבעה וגם אחר כך, שניב היה מאוד דומיננטי בתוך השיחה הזאת, כהרגלו. וכבר לקראת הערב, הוא רוצה לקפל את הפקלאות מאשדוד, הוא רוצה ללכת לאסוף את הדברים שלו, ואני... כן, אני מתחננת לפניו, כי לא, אמיתי, עם יד על הלב, עוד לא הבנו את האירוע. עוד לא הבנו את גודל האירוע. ואני עוד בנאיביות אומרת לו, אבא, לתכף יצא שבת, בטח תהיה איזה הצהרת ראש הממשלה, מישהו יעשה איזה מסיבת עיתונאים, יסבירו משהו, בבקשה, תמתין, בוא נחכה איזה שעתיים לראות מה קורה. אבל הוא היה במקום אחר. הוא היה במקום אחר, והקש ששבר את גב הגמל זה שבערב ליאור קיבלה צו 8. אז ליאור בת זוגו, אשתו, ביחידה מקבילה, מקבלת צו 8, והיא גם לא כל כך מבינה מה היא צריכה לעשות. הם יודעים משהו שאנחנו לא יודעים, ליאור בהיריון. אנחנו עוד לא התבשרנו על זה, מה שהם היו אמורים לספר לנו. גם המפקדים לא יודעים, ולכן היא מקבלת. נכון, היא מקבלת צו 8, היא גם עוד לא יודעת איך לנהל כל כך את האירוע, יש לה ניירת, היא מעבירה את הניירת, כאילו מנסה להסביר את הסיטואציה, בכל זאת הריון ראשון, היא עוד לא יודעת כאילו לקראת מה היא הולכת, וזהו, וניב נמלכה דעתו, והוא אומר, אמא, מישהו צריך לעשות את העבודה, אין מה לעשות. תכיני לי את הדברים, בגלל שהם גם זוג צעיר, אז כל הדברים שלו עוד בבית. כאילו, מה שהם... הדברים זה המדים, נעליים אדומות, תיק, פקל, כאילו כל הדברים
שהם שמורים למילואים, נשארו עדיין אצלנו, הם גרים באיזה דירת חדר שהם שכרו בינתיים בניצן, אז הדברים התחילו לעבור אליהם בהדרגה, ואני מגיעה איתו להסכמה, שאנחנו מחכים לבוקר, לא הסכמתי לו. הבוקר של 8 באוקטובר. לא, כן, בגלל שאני מכירה את היישוב ניצן, מכיוון שנסעתי בכביש הזה מספר פעמים. מי שמכיר היום את החיבור בין היישוב לבין הציביליזציה, יודע שהיום כבר עוברת שם רכבת, שרמזרו את הצמתים של הדרכים החלופיות, שבעבר היה צריך לנסוע או עד לסילבר ולפרסס ולחזור, או מצומת עד הלום. לא היה נגישות מכביש 4 לניצן, ואני מכירה את הכביש הזה טוב, ואמרתי לו, אני לא מוכנה שתיסע את זה בחושך. הארץ שורצת מחבלים, אתה לא חמוש, אין לך יכולת להתגונן, אתה מחכה לאור יום. וכך היה. 8 לאוקטובר, 8 בבוקר, אני מקבלת ממנו טלפון. אמא, אני יוצא, אני מתארגן, אני הולך להביא את הדברים שלי. הוא היה על קוצים. מה זה על קוצים? הוא היה כמו אריה בכלוב. אי אפשר היה לדבר איתו. עכשיו, הוא גם היה בבית של ההורים של ליאור, וגם הם אומרים אותו דבר. הם אמרו, קרן, לא הייתה שום יכולת להניע אותו ממה שהוא רצה לעשות, כי אני בהתחלה אמרתי, מה, אי אפשר היה לסגור את הדלת, לא לתת לו לצאת. אי אפשר היה. הוא היה נחרץ להגיע עם החברים? הוא היה נחרץ. להגיע לאן בעצם? לשטח כינוס. פרסו שטחי כינוס ברחבי הארץ, חלק מהחברים הופנו לצפון, חלק מהחברים הופנו דרומה. בצו 8 של ליאור היה שטח הכינוס המיועד, והיה לו גם שיח עם החברים. שמגיעים לשם. שמגיעים, אפילו אחד ירושלמי, וגם תוך כדי השיחות בבוקר עם שאר החברים, הוא מבחינתו, הוא צריך כאילו לעמוד בדלת, הוא מחכה לימין שור, כאילו רק וגם הוא מבין שכולם מתגייסים. הוא מבין שיש פה איזשהו מהלך גדול שלימים, אפילו שמעתי את זה מהשר לביטחון פנים. אמר לי, קרן, את לא יודעת כמה הגיעו לשטחי הכינוס. על דעת עצמם. על דעת עצמם. שאלתי אותו, כמה? הוא אמר לי, מעל 50,000. תבין, כאילו, אנחנו מסתכלים על זה ואנחנו אומרים, כמה משוגעים יש בקרבנו? מצד אחד. מצד שני, זה היופי בעם הזה. יש לנו פיסת אדמה ששרועה על 800 קילומטר, שאם לא נשמור עליה ברמת מגן אנושי, לא תהיה שלנו, אנחנו מוקפים, אנחנו חיים את זה. גבולותינו לא ברורים. והיה לי ברור שהילד שלי הוא כזה, ואני התחלתי לזרום איתו. אמרתי, אני ארוויח זמן. כבר ב8 באוקטובר. כן, ב8 לאוקטובר היה לי איתו 3 שיחות. ב7 באוקטובר ניסית לבלום, ב8 באוקטובר הבנת ואני הבנתי איכשהו, כנראה זאת המשימה, והיו לי איתו 3 שיחות, שהאחרונה בהם הייתה אחרי 11 בבוקר. הציוד כבר היה מוכן, אני הכנתי את כל מה שנתבקשתי, הנחתי על השולחן, אפילו צילמתי לו, היה לנו איזשהו שיח מצחיק כזה של לצרף לשם איזה דגל של ביתר, כי זה היה יום ראשון וביום שני אמור היה להיות משחק. מי בכלל חשב שהמלחמה הזאת תארך 2 אתמול 2 והוא אמר, אולי אני אפילו אספיק לעבור בבית לקחת צעיף של הקבוצה. שזה היה מין קוריוז כזה, שכאילו עד היום אנחנו אומרים... מה חשבנו? על מה חשבנו. Okay. וזהו. אז כל מה שאנחנו יודעים אחר כך, זה ממצבור מידע שקיבלנו מהשב"כ, ממח"ש. גם בוואטסאפ שלו. בוואטסאפ שלו. אבל השיא של השיאים היה, זה כמו כל עם ישראל, אנחנו ישבנו מול הטלוויזיה, אנחנו במקרה ראינו ערוץ 13, שזה לא הערוץ בוא נגיד שרוב האנשים אולי רואים משהו אחר. במקרה ראינו ערוץ 13. וראינו את אלמוג בוקר, משדר מהדרום, משדר מצומת אמונים, שיש פלישה של מחבלים, שהיה אירוע מאוד גדול בזיקים, נתיב 10, המון הרוגים, ויש גניבה של רכב, אאודי כחולה, שדוהרת לכיוון
מרכז הארץ. נהוגה על ידי מחבלים. כן, נהוגה על ידי 4 מחבלים חמושים לתוך כביש 4, שהכביש נחסם לתנועה, עכשיו, אני עוד לא עושה את החיבורים, כאילו כל המספרים האלה, כביש 4, כביש זה, כביש... אני יושבת ואני מסתכלת, ואז הכיתוב מתחבר. את יודעת שניב בדרך אליי. אני יודעת שניב על המקום, ואני בכלל לא מקשרת, כאילו, על רכב כחול, או על... אין לי שום חיבורים, שום דבר. והרכב של ניב הוא? כחול. ואז הכיתוביות למטה מתחלפות, כתוב מרדף אחר מחבל בכביש 4, ומראים צילום מהשטח, שאומרים של המון ירי, ואומרים שהרכב נעצר, שמחבלים פרקו מהרכב, ושיש חיפושים באזור אחר מחבלים סריקות רגלי. עכשיו הם עושים זום אין לרכב, בהחלטה של, אני לא יודעת אפילו מאיפה, אני מוציאה את הטלפון, מצלמת את הטלוויזיה, והקטנה אומרת, אמא, זה האוטו של ניב. אני חושבת שאיבדתי הכרה לאותו רגע, נשמתי נעתקה. אני הרגשתי כמו צעירים של לידה, אני הרגשתי, לא היה תא בגוף שלא כאב לי. אני כאילו הסתכלתי, ראיתי, נפלה לי התודעה באותו רגע. סירבתי לקבל את זה. ואז הטלפון שלי צלצל, גיסי התקשר, שהרכב רשום על שמו, והוא אמר, קרן, התקשרו אלינו מהשב"כ, לשאול איפה האוטו. אז אמרתי לו, ומה אמרת? הוא אמר, אני אמרתי שהאוטו אצל ניב, שהוא גר בדרום, וניתקו לי את הטלפון. סליחה. באותו רגע, יצאתי מהבית, פגשתי את בני למטה, אני חושבת שהייתי יחפה אפילו, ונסענו דרומה. ניסיתם לצלצל לניב? ניסיתי כל הזמן, יש לי איזה 12 שיחות שלא נענו, ונסענו בלי לדעת לאן, פשוט נסענו דרומה, ותוך כדי חייגתי למשטרה, והתקשרתי לקלתי, וליאור אמרה גם אני אנסה, היא ניסתה אליו, היא ניסתה למשטרה, ואז יומנית אמרה לה, את מדברת על הרכב הכחול שראינו בטלוויזיה, ובזה זה כאילו, ליאור ירדה לשטח, כמובן שלא נתנו להם לעבור, כי הכל היה מחסומים, הפנו אותנו לתחנת משטרה באשדוד, הגענו לשם, קיבלה אותנו קצינה, שכבר על הפנים שלה אפשר היה לדעת שהיא יודעת יותר ממה שאנחנו יודעים. ואני עוד במקום האימהי שלי ניסיתי, מה שנקרא בשארית כוחות, להסביר לה שלניב יש סוג דם מיוחד, ושיש לו G6PD, ושאסור לתת לו פניצילין, אם הוא פצוע, או אם הוא צריך תרומת דם, אז לפחות שיגידו לי לאן ללכת. והיא אמרה לי, לא בסמכותי לתת לך אינפורמציה. ישבנו שם מעל שעה. ואז הגיע קצין, מאובק מהשטח. והוא שם לי יד על הכתף, והוא אמר לי, גברת אייבס, אני מצטער, הייתה לנו טעות בזיהוי. עכשיו, אני מאותו תרלול של אותו רגע, נשמתי ואמרתי לו, נשמתי לרווחה, ואמרתי לו, זה הקלה בשבילי, אבל אני ממש מצטערת בשביל מי שטעיתם. הוא אמר לי, את לא הבנת אותי. אנחנו טעינו בזיהוי של הרכב, אני משתתף בצערכם. הדבר הבא ששמעתי זה בום, ליאור התעלפה לידי,
וכנראה שזה גם מה שקרה לי אחריה, כי השלב הבא אחריו היה עמדו מעלינו אנשים של מד"א. היינו שם עוד זמן, הביאו את הארנק שלו, והביאו את הרכב. גרר הביא את הרכב מהשטח לתחנת המשטרה. אני ביקשתי לראות את הרכב, הרכב עדיין היה דולק, כאילו עם מפתח בסוויץ' והזדעזעתי. ראיתי מסננת פסטה, לא ראיתי רכב. הרכב נורא במאות של כדורים. הטלפון של ניב היה על המושב. החוגר היה שם, נכון? זהו, שזה לא היה חוגר, זה היה תעודת לוחם. תעודת לוחם. אני לא כל כך הצלחתי להבין, קודם כל איפה הוא. לא צריך לעשות את החיבורים. רק מלהסתכל על הרכב היה ברור שזה חסר סיכוי, היה לצאת מהדבר הזה בחיים. כי במושב שהוא ישב, במושב של הנהג, היו חורים, סליחה, שחצו את המושב מאחורה לקדימה והפוך. שזה אומר שזה חדר את הגוף. עכשיו, ניב היה ילד גדול, זה היה ברור שזה פגע בבית החזה. וזהו, ומאותו רגע יצאנו למסע של הבנה שמתחלק לשניים. אחד זה מה באמת קרה. מה כשל בדרך שהביא לטרגדיה. והדבר השני, זה מי לוקח אחריות על האירוע. כי בתחנת משטרה נתנו לנו איזשהו דף הסבר של נפגעי עבירה. למותר לציין שאני עורכת דין. אני לא הבנתי את זה, כאילו. אמרו לנו שיש כאוס, שהמדינה במלחמה, שהדברים ייבדקו. עוד באותו יום דיברתי עם ראש מח"ש, ניסיתי להבין, כאילו, בגלל שהגעתי לתחנת משטרה, זאת הייתה הכתובת הראשונה, אז אלה היו האנשים שהיה לי איתם תקשורת. אבל מבחינתי הם לא היו אמורים להיות הכתובת שאמורה לטפל באירוע. כי להבנתכם, הירי בוצע על ידי ריבוי כוחות, צהל, שב"כ, משטרה, מג"ב. אנחנו כבר בשעות הקרובות שלאחר נפילתו של ניב, התחלנו לקבל סרטונים. מתושבים, מאזרחים, זה עלה ברשתות. ורואים את היורים. מאוד קל, אנשים עמדו בפקק בכביש 4 והוציאו טלפונים. ואנחנו רואים יחידות של צבא. אנחנו רואים משטרה, תודה. אנחנו רואים מג"ב. אנחנו רואים אזרחים שאחר כך ברור לנו שהם לא אזרחים, אנחנו יודעים של יחידות מובחרות, תקילה, גדעונים. המיטב של המיטב של לוחמי ישראל, שאני מבחינתי רואה את כולם כמשרתי משרד הביטחון, whatever. זאת אומרת, אפשר לקרוא לזה איך שאפשר לקרוא לזה. אם אנחנו נלך איזשהו צעד קדימה במינוחים המשפטיים, אפשר להסתכל על הדוח הבליסטי. אפשר לראות מה גורם המוות. אפשר לראות את המספרים הסידוריים של הכליים. אפשר לראות מי מילא דוח אירוע אחרי האירוע. אפשר לראות מי פנה אלינו מיוזמתו כדי לדבר איתנו כמשפחה ולהבין מה מקומו בכוח.
וזה אבסורד שהאדם מן השורה, האדם הפשוט, האדם הסביר, אמור להתמודד עם משטרת ישראל, עם צבא ההגנה לישראל, עם השב"כ, עם... כדי להבין מה בעצם קרה ואיך זה קרה. כן, ובסוף אנחנו מקבלים את החוליה האחרונה בשרשרת מתוכנית של אילנה דיין, מאיזה בחור שהגדירו אותו המתחזה לכאורה, שחבר לקוחות ולקח נשק וכולי, שמביאים לנו ממש תיעוד מרחפן שצילם את האירוע מראשיתו ועד סופו. מסתבר שהמסוק באוויר שתיעד את האירוע מראשיתו ועד סופו. כך שאין לאן לברוח. זאת אומרת, מי שנכח בתוך האירוע בין הקורבן לבין התליין, מזוהה. עכשיו, אם ישאלו אותי, קרן, את מחפשת אשמים, את רוצה להפנות אצבע, את רוצה לעשות משפט שדה, הנה, אני אומרת את זה פה על השולחן. תשובה חד משמעית, לא. אני מורידה את זה. אני מורידה את זה משני טעמים. פעם ראשונה, זה שאני גידלתי אריה. ניב נהרג בן 25, בחור בגיר, קיבל את ההחלטות שלו המושכלות ביותר. הוא היה נוהג כמו שאני הייתי נוהגת, כמו שאתה היית נוהג. כמו שמיטב בנינו נהגו, בין אם חזרו לביתם לבין אם לא חזרו לביתם. איבדנו במלחמה הזאת 915 חללי מערכות ישראל, יותר מ-50% מהם מילואימניקים, אנשים שבאו מרצונם, גויסו, הייתה להם את החלופה, ובאו ועשו את הדברים מרצון, וזה היופי של הדור הזה. אני לא מחפשת אשמים. אבל אני... מה את רוצה? קודם כל, מהמקום ההלכתי, המסורתי, מהמקום של האמונה, אנחנו חיים במדינה יהודית, דתית. יש מה שנקרא צוואת הנפטר. ההודעות האחרונות של הבן שלי אליי מצביעות רק על כיוון אחד. הדרך היא רק למקום אחד. לשטח הכינוס. אמא, מת שהתקשרו מהמילואים. אמא, מחכה לטלפון למילואים. אמא, יצאתי למילואים. אין מקום אחר שהילד הזה כיוון אליו באותו בוקר. זאת האמת שלו, זאת האמת שלי, זאת צוואת הנפטר, לשם זה ילך. אנחנו אמונים על הדבר הזה, כחברה, כעם. הדבר השני, אני מרגישה שליחות, גם בשמו. שליחות למה? שליחות לשלומנו, כעם, לביטחוננו. יצא לנו לדבר על זה לא אחת, על המקום הזה שאנחנו קינה על ראש קרח. אנחנו מדינה יהודית שמוקפת בעולם ערבי, בעיקרו מוסלמי, מערכות היחסים בינינו חלקן מוסדרות, חלקן פחות. אתה אף פעם לא יודע מאיפה תיפתח צרה. פעם היו אומרים מצפון תיפתח צרה, תיפתח רעה. לא בהכרח. אף אחד לא ערב לנו שזאת המלחמה האחרונה. ומה שאני כאימא מכוונת, ועוד כאימא לעוד לובש מדים, זה שחלילה בפעם הבאה, שהם לא ישבו ויחכו לבירוקרטיה, לניירת, לטופסולוגיה, שמישהו יקרא והם יגידו הנני, כדי שיהיה מקום לילדים שלהם לגדול, שיהיה לנו מקום בטוח לחיות, כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולהעביר את השרביט הזאת מדור לדור. אנחנו צריכים לשמור על מוטיבציה, צריכים לשמור על מורל, צריכים לאפשר להם גם את שיקול הדעת. הם הוכשרו לזה. הילד שלי נתן 3 שנים שבהם לימדו אותו את אמנת הלוחם. לימדו אותו לאהוב את הארץ, לכבד את הנשק, לשמור על החברים שלך, אחד בשביל כולם, כולם בשביל אחד. נתנו לו את האמנה, אחד לאחד, הוא דקלם אותה. אז אי אפשר לצפות ממנו לרוץ לכיוון השני.
בעצם, למעשה את מכוונת לזה שניב הוכר אחרי שנפל כחלל פעולות איבה, ואתם נאבקים על כך שהוא יוכר כחלל צה"ל. אמת. גילוי נאות, אני מלווה אתכם פרו-בונו בתהליך הזה בשנה ויותר האחרונות, וההליך בבג"ץ תלוי ועומד. מבחינה מהותית אין הבדל מעשי בין הכרה כחלל פעולות איבה לחלל צה"ל, זה לא שקל אחד יותר בתגמולים. נכון. מה המשמעות מבחינתכם? תראה, הציבור לעתים טועה לחשוב שזה עניין של שיקולים באמת כלכליים, או תמיכה, או פרסטיג'ה, או... זה לא שם, כי המילה הכרה, יש לה כמה משמעויות. עכשיו, מבחינתי, אני נדרתי על קברו, שלא יהיה אדם במדינת ישראל, שלא יכיר את ניב או את סיפורו של ניב, כי זה סינדרום לחברה הישראלית. מבחינתי, הרוויח ביושר בחייו, לא במותו. זה ילד שבאמת עשה כל שביכולתו למען האחר, לזולת, למדינה. המקום הוא כזה שאני באופן אישי כאימא, לא מצליחה להבין את ההגדרה של חלל פעולות איבה, רק המינוח הזה. בעצם אומר בפשט, שאדם נהרג על ידי האויב. אני לא רוצה להפוך את המדינה שלי לאויב שלי. ניב שלי גם נהרג מאש כוחותינו, וגם נהרג בדרכו למשימה. אני לא מבדילה באותו יום של 8 לאוקטובר בין צו 8 לצו הלב, מכיוון שרוב בנינו יצאו באותו יום עם צו הלב, וראינו אחר כך שהרוח הזאת המשיכה חודשים קדימה לאנשים שבאו ועמדו ועשו והלכו, קמו אוגדות כמו עוף החול ועוד שריונרים ועוד אנשים שהם גם לא ברי חובה לגיוס וגם לא ברי חובת מילואים וגם לא, ואנחנו מבינים שקרה פה משהו שהוא גדול מאיתנו. והעניין הזה של הכרה הוא לסמן לציבור, הוא להדליק פרוז'קטור ולהגיד חבר'ה, אתם בשבילנו, אנחנו בשבילכם. עכשיו אנחנו בסך הכל מדברים על מספר מקרים מאוד מאוד בודדים, ואני שואלת את עצמי, ממה הם פוחדים? מתקדים? הרי לטובת העניין הוקמה ועדת חריגים, שהיא לא במיינסטרים, זאת אומרת, לא יוכלו להישען עליה אחר כך, לא בחקיקה ראשית ולא במשנית ולא... ממה הם פוחדים? מלתת לציבור תפיחה על השכם? מלהגיד, חבר'ה, שפו. שפו על הערכים, שפו על החינוך, שפו על המוטיבציה, שפו על הלרוץ ראשונים. ממה? ממה אנחנו מפחדים? להגיד מה? כמה אנשים, אתה יודע מה היה מבדיל? נשאלתי על ידי אחד הקודקודים, אני לא אנקוב בשמו, שאמר לי, אם הוא היה לובש את המדים, זה היה אחרת. אם הוא היה פונה ימינה ולא שמאלה, זה היה אחרת. אם אנחנו מחפשים להתעלות באילנות גבוהים, אנחנו מה? אני לא מבקשת שמישהו יכשיר שרץ, אני מבקשת שמישהו יגיד אמת וצדק. גם אני נשבעתי על יושרה של מדינת ישראל. אני עורכת דין, אני חתומה על אמת וצדק. וככה גם חינכתי את הילדים שלי. וזה מה שאני מצפה מהמדינה שלי. אני עדיין מצפה, אני עדיין במקום הזה שאני חדורת אמונה. אני עדיין במקום הזה שאני מקבלת קידבק בסוף שבוע. לא רוצה לתאר לכם את הריח ואת מה שהילד שלי מביא איתו. ועושה את זה באהבה, ותולה את זה על החבלים, בשיקון, בגאווה, ושולחת אותו ביום ראשון באמונה, ומתוך הידיעה שהשאלתי אותו. ואני מבקשת שלא יגדירו את ניב חלל פעולות איבה. זה יושב לי לא טוב במקום הזה, ואני לא מקטינה חלילה ממקומם של נופלי פעולות האיבה. נפלו לנו כל כך הרבה אזרחים במלחמה הזאת.
והכבוד של כל אחד ראוי במקומו, ואנחנו מלווים ומכבדים ועושים, ואני 2 בתוך המלחמה הזאת, זה מצחיק להגיד שאנחנו משפחות שמלוות משפחות, אבל אנחנו אוחזים ידיים, אנחנו במקום הזה, אין לנו לאן ללכת, אבל זה היה הילד שלי, זאת המלחמה שלי, זה מעבר לזה שזה חשוב לי, אני חושבת שזה צריך להיות חשוב לכולנו. שתהיה הכרה כחלל צה"ל, שהמשמעות היא קבורה צבאית, מצבה צבאית, והכרה עקרונית וסמלית בכך שהוא חלל של הצבא, שהוא היה במסגרת הצבא. תראה, זה לכאורה כאילו עסקת חבילה. אנחנו מבחינתנו כמשפחה, אתה יודע, רן, עם יד על הלב, מה היה מספיק לנו? אנחנו ישבנו 7 בתוך מלחמה. העיניים שלי היו נשואות לפתח של הדלת. לו רק היה מגיע, לובש מדהים אחד, ולא משנה לי באיזה גוון. והיה בא ואומר, אנחנו משתתפים בצערכם. אם מישהו היה מסתכל על ליאור והיה אומר לה, אנחנו נדאג לך. נולד לי נכד, נולד לניב בן. סליחה. אם מישהו בא והיה אומר לה, אנחנו נלווה אותך, אנחנו נהיה שם בשבילך. לא תעברי את זה לבד. אם היה מגיע מישהו בהשכרה, אתה יודע, אומר, איזה דבר או 2. זה יכול היה להניח את הדעת, אתה יודע, בסוף, המשמעות של הכרה היא הסימבוליות שלה, היא המקום הזה של הערכה. ואנחנו מאוד מקווים שזה יקרה. אנחנו מאוד מקווים שניב יקבל את מה שהוא ראוי לו ומגיע לו, ושנכון לנו כעם וכציבור, שום דבר לא יחזיר את מה שקרה, את הנעשה אין להשיב. יש לכם תמיכה גם של גורמים בכירים מאוד, נכון? של הוקרה והכרה. לגמרי, תראה, בסוף הסיפור של ניב נפוץ לכל עבר הכוונה, וזה הגיע למעגלים מאוד גבוהים. אנחנו זומנו על ידי נשיא המדינה לבית הנשיא, וישבנו אצלו כמשפחה, בנוכחותו ובנוכחות אשתו מיכל, וניב קיבל ממנו אות הערכה והוקרה. קיבלנו איגרת מהממת מנשיא המדינה, שבעצם אומרת שתכיר הארץ בבניה. נשיא המדינה בכבודו פנה באופן אישי לשר הביטחון, לרמטכ"ל ולכל מי שאמון, לראש אכ"א, בקבלת ההחלטות, וביקש בהכרה של ניב. נעטפנו על ידי ראש השב"כ, יו"ר הקואליציה, שר הביטחון לשעבר, גלנט, ועוד רבים טובים ואחרים, וכולם תמימי דעים. דרך אגב, כולל ראש אכ"א הקודם וראש אכ"א הנוכחי, וכולם תמימי דעים שהסוגיה הזאת אפילו לא שנויה במחלוקת. אבל יש לנו איזושהי פרוצדורה משפטית שאתה ואני מכירים, שהסתכמה במשפט אחד, שניב יצא ללא צו 8. ואת זה אנחנו נפתור. אין לי ספק כמו שהשמש זורחת בבוקר, שהדבר הזה יקרה. כי אין לי באף נים בגוף שלי את היכולת להאמין שהארץ תסב פניה לבניה. כן, אז אנחנו באמת נוגעים בעניין באופן מאוד קרוב, אבל אנחנו מחכים פה להחלטה שיפוטית, ובלי קשר
יכול להיות שהמחוקק גם צריך להגיד את דברו ולעשות תיקונים, כפי שבמהלך השנתיים האלה היו תיקוני חקיקה לגבי האירוע שאיש לא העלה על דעתו שיכול לקרות, כמו חטופים אזרחים, היה תיקון חקיקה שבא להכיר בהם וכו'. אנחנו ממש בסיום, לא הספקנו אלא מעט מן המעט שחשבנו, ביקשנו לדבר עליו, לסיום עצמו דברים שחשוב לך להגיד מתוך המורשת של ניב, מתוך הדברים שחשוב לך שיהיו מסר שלו לכל לחיילים ולאימהות. לגמרי. לכל עם ישראל. יצא איזשהו טרנד במלחמה הזאת של סטיקרים, וכל אחד לקח חגיגים מהילד שלו, דברים שהילדים האלה אמרו או כתבו, ולנו יש סטיקר שאומר, עין רואה, עין מדמיין. זה מתוך איזשהו מערכון של שלישיית פרוזק, שבעצם כאילו, אתה יכול להיות עם עין עצומה ולחלום, אבל גם תסתכל על המציאות בעיניים. וניב היה אחד כזה שהוא היה רואה, אבל מכוון גבוה. וזה מה שאני מאחלת לכל בנינו. תכוונו גבוה, תאמינו, תדמיינו, תחלמו, תגשימו. מה שנקרא, אין מטרה שהיא בלתי מושגת, אין אויב בלתי מנוצח, אין דבר שעומד בפני הרצון, וזה אני מאמינה ולאימהות. הערכת סיכונים. אני אומרת שלגדל אותם הכי פתוח, עם היכולת לבחור, כי הם יודעים לבחור טוב. תודה רבה, קרן יקרה, תודה ששיתפת אותנו וחלקת. רן, אם יורשה לי הזדמנות, מילה טובה. אני חושבת שחלק מהיכולת שלנו לשרוד את המאבק הזה, זה שפגשנו הרבה אנשים טובים באמצע הדרך, אז הזדמנות טובה בשבילי להגיד לך תודה רבה, ולהגיד תודה גם לעם ישראל, וגם לכל מי שפנה אלינו, ואנחנו פנינו תמיד, התקבלנו בסבר פנים טובות, באמפתיה, בהבנה והכלה, ואני חושבת שכולנו חלק מרקמה אנושית אחת, אז תודה. תודה, קרן, זה היה באמת זכות בשביל לנסות לעזור לכם וללוות אתכם בדרך. תהי נשמתו של ניב צורה בצורה חיים. אמן. יישר כוח לך ולכם על כל העבודה. נסיים פה באיחולים לבשורות טובות אמן. לכולם ולחזרתם של חטופינו החללים ולשובם הביתה של כל חיילינו, כל כוחות הביטחון. אמן. בריאים בלב ובנפש. אמן. ובאמת חיבוק לכל מי נכון. ששילם את המחיר הכבד מכל. תודה רבה לכם שצפיתם, תודה ליו"ר המחוז רומי קנבל, תודה לאליאן, המנכ"לית של המחוז, תודה לאסתי ולקטרין שפה איתנו, שאפשרו את השידור הזה. תודה. אני עורך דין רן כהן רוכברגר, יו"ר ועדת צבא וביטחון. לבשורות טובות יותר. אמן, תודה רבה.